האווירה הזו, מה לעשות, מגיעה כאן בגנר מהיציעים. עם איזה הרכב עלה ליאור יובין? אנחנו מתאמצים לספור וככה ניסינו. סנדרס ויבזורי הקפטן שלו, יבזורי פצוע. הנה התקפה הראשונה של אשדוד עם 2-0 של מרדי קולינס. כמובן שאלתי אותם וגם תשובה מאוד דיפלומטית. מה שבא, ברוך הבא, אני לא קונה את זה. מבחינה... לסיום הרבע, 9 שניות עכשיו על שעון ההתקפה, טישמן מקבל הרבה דקות היום, הולך עם שמחון, נכנס פנימה שמחון, לא עושה את הנקודות, צריך למהר עכשיו קולינס, 2 נקודות קלילות מקולינס, ומסתיים לו הרבע הראשון, 10 שניות על שעון ההתקפה, דרור חג'אג' רוצה לשחות את השעון, שמחון מולו, עדיין חג'אג' הולך פנימה, משחרר את סימפסון, צריך להרים את הראש, נגמר לו הזמן, עכשיו הוא משחרר את הכדור, ועכשיו זה ממש היה לפני שמסתיים לו השעון, עוד 2 נקודות לדיימון סימפסון, יש לו כבר 18. תגיד, אתה שומע שם דיבור על הספסל של גלבוע עם עדכונים מחיפה, או שבינתיים הם באמת...